כולם מדברים על העבר שנקרא virtual machine, הוא לוקח את העבר, מצמיד אותו לעתיד ונותן להם לחיות ביחד. נכון? דן, הגדרתי אותך נכון? ממש נעולה. אז בעצם השיחה שלי מיותרת, אז תודה רבה לכם. בעצם, אבל זה לא, לא רק רציתי לספר על זה, רציתי גם לספר על הקבוצה שלי, וקצת להשוויץ בפרויקט הזה שאנחנו מובילים, נקרא קיובווירט, שבאמת, כמו שמני סיפר, הכוונה שלו הוא להביא את המכונות הווירטואליות לתוך העולם של קוברנטיס, לתת לקוברנטיס לנהל גם מכונות וירטואליות. בשביל להגיע לזה, אני צריך לספר קצת על ההיסטוריה, שחלק ממנה דיין, שהיא ליוותה אותה מההתחלה, מכירה פי אלף ממני. היא הזכירה שפעם ב-2014, OpenShift היה בכלל משהו אחר, היה סביבת פלטפורם, איזה סרוויס שהייתה מפותחת ברובי, ובתקופה היא מכרה יפה מאוד, פרנסה קבוצה קטנה ברדט, אבל באותה תקופה גוגל החליטו שהם צריכים להוציא החוצה את ה-Container Orchestration Engine שלהם, לפתח אותו מחדש, וחשבו לראשונה על המושג הזה של קוברנטיס. בתקופה הזאת הם פנו לרדט כדי לקבל עזרה באיך עושים אופן סורס טוב, כדי למשוך אליהם, שיבואו עוד חברות לעזור להם לעשות את זה. ורדט, בעקבות האינטראקציה הזאת עם גוגל, החליטה שנה מאוחר יותר לעשות הימור מטורף ולכתוב מחדש את אופן שיפט על גבי הפלטפורמה של גוגל שנקראה קוברנטיס, בשפה אחרת לגמרי. זה היה אתגר טכנולוגי מאוד גדול, אבל כמו שאתם יודעים, הוא השתלם מאוד, בגלל שזה הפך את רדט לחברה הראשונה שהצליחה לתת קוברנטיס עם תמיכה של קורפורייט, שכל אחד יכול להתקין. אחרי לא מעט זמן, לא יותר מדי זמן, קבוצה ברדט ישראל, לא אני, אבל חלק מהאנשים יושבים פה, התכנסו והגיעו למסקנה שאנחנו נצטרך גם שהמערכת הזאת לא רק תנהל קונטיינרים, אלא גם מכונות וירטואליות, ולכן התחלנו לפתח את הפרויקט שנקרא קיובווירט, שמביא וירטואליזציה לתוך קיוב. במהלך השנים אחרי זה, OpenShift עבר מהפכה נוספת, שאנחנו עברנו לעולם של לטכנולוגיה של אופרטורים ורדט קור-OS ב-OpenShift 4, שנה לאחר מכן ניצאנו את קיובווירט בתור מוצר רדהטי שנקרא OpenShift Virtualization, שזמין לכל אחד מכם לשימוש אם אתה רוצה ללחוץ כמה קליקים. כדי לספר טיפה יותר על הפרטים, איך קיובווירט, איך הוא הצליח ומה הוא עושה, אני צריך לספר מעט על התוכן של קוברנטיס. יש לי סימפתיה מוזרה לאטימולוגיה, אז קוברנטיס, רק למי שלא יודע, זה בא ממילה ביוונית שנקרא קוברנטיס, וזה אותה משמעות של קברניט בעברית, זה המוביל של אונייה, לכן זה נראה כמו הגה של אונייה למי שלא יודע. לא נספר על זה, כי שמעתם על זה הרבה פעמים. אני רוצה להעיר על הבולט האחרון, מה שמגניב במבחינתי, במיוחד בקוברנטיס, זה שה-API שלו הוא דקלרטיבי. בניגוד לכל מיני מערכות מבוזרות קודמות שעבדתי בהן, שניסו לטפל בצורה פרוצדורלית, לשלוט בכל דבר בנפרד, קוברנטיס מחצין, נותן למשתמשים שלו את היכולת להצהיר מה אני רוצה שיקרה בסופו של דבר, והאחריות לממש את זה, לעשות לזה reconciliation, לדאוג שאיוונטשולי, בסופו של דבר, זה יהיה תקף בקלאסטר, יהיה באחריות של קוברנטיס. זה מאפשר לקוברנטיס לשלוט על מערכת מבוזרת, distributed, של הרבה הרבה רכיבים. זה הדרך היחידה. אחרת אנחנו נקלעים לרייסים מטורפים. צריך לזכור את זה. עכשיו, מה זה קוברנטיס? וכאן אני יודע שאני נכנס קצת פינות אפלות, שיש אנשים שלא יסכימו איתי. מבחינתי, קוברנטיס זה מכונה מסובכת, שכל מה שהיא יודעת לעשות, זה לדאוג לדיפלוימנט, שדיפלוימנט יקרה באמת. מה זה דיפלוימנט? העבודה של, על דיפלוימנט מתחילה בזה שאני, כמפתח של תוכנה, כותב איזשהו קוד, מצרף אותו, מקמפל אותו, שם אותו בתוך קונטיינר, עם כל הספריות שהוא צריך, דוחף את הקונטיינר לאיזשהו קונטיינר רג'יסטרי, למשל, קווי. איזושהי תוכנה שעושה משהו טוב. את התוכנה הזאת אני רוצה להריץ איפשהו, לא מספיק לי להריץ אותה על איזה לפטופ אחד מסכן, אני צריך להשפיע על כל האינטרנט, אני רוצה לעשות משהו גדול. לכן אני מבקש מקוברנטיס, תדאג שהתוכנה הזאת תרוץ 3,000 פעם
ברחבי הזה. והאחריות של קוברנטיס היא לדאוג שהדבר הזה יקרה. למצוא את כוח החישוב, את המקומות שבהם אפשר להריץ עם כל הדרישות של האפליקציה הספציפית הזאת, לדאוג לפרוס אותה ברחבי הריסורסים שיש לו, 3,000 פעם. ואם אני משנה את דעתי ואומר, אין לי כסף לשלם כל כך הרבה עותקים, כל מה שאני צריך לעשות זה ללכת ולשנות את ה-3,000 הזה ל-10, זה מה שאני יכול להרשות לעצמי עכשיו, אז זה מה שקוברנטיס ידאג לשנות. מה שנחמד במבנה של קוברנטיס זה שזה מודולרי, ואז אפשר, מישהו אחר יכול, ויש, אנשים שעושים אוטוסקיילינג, דואגים שלפי השעה ביממה, לפי הדרישות, הגישות לאתר שאני מחצין, יגדיל ויקטין את הריסורסים כדי לתת את השירות האידיאלי ללקוחות שלי, ואת העלות המינימלית לעצמי. זה הדברים הנחמדים בקוברנטיס. אחד הדברים שאני מקווה שאני לא מעליב אף אחד, ניסיתי לעשות בצבע דהוי את הקטעים הפחות מעניינים ב-API, הוא קצת, יש יותר מדי, הימלים ארוכים מדי למי שיכול להזדהות. עכשיו, אני נאלץ להיכנס טיפה לצלול, כדי להסביר למה קיוברט כל כך הצליח, אני צריך להסביר טיפה על איך קוברנטיס עובד מתחת ל... מאחורי הקלעים, ותסלחו לי אם אני משעמם או אומר, להפך, אומר דברים כאילו שאתם כבר חוזרים. לפחות ככה אני רואה את קוברנטיס. הוא אחראי לנהל הרבה הרבה נודים. אגב, הציור הזה לא ציירתי בעצמי, אלא גנבתי את זה מהאתר של קוברנטיס. הוא מנהל הרבה נודים, רוב הנודים האלה בדרך כלל, הם רצים כמכונה וירטואלית שמסופקת על ידי ספקים של מכונות וירטואליות כמו אמזון, גוגל, IBM Cloud או Reddit Virtualization או OpenStack. כל אחד מהמכונות הווירטואליות האלה מריצה איזשהו סוכן, איזשהו agent שנקרא קיובלט. הוא בא וצועק אל הקלאסטר, הוא אומר, אני כאן, אני תקין, אני, יש לי כוח חישוב, תנו לי עבודה. למי הוא צועק את זה? לתוך שכבת השליטה או בקרה, מה שנקרא Control Plane, שאחראית על לזהות מה העבודה, לחלק אותה אל הנוד המתאים ולעקוב אחרי מה שקורה. כלקוח, אני בא, פונה ל-API server, אומר, יש לי deployment, הדיפלוימנט הזה מתפרס פה בעזרת הקונטרולרים, מתפרס להרבה הרבה פודים, והפודים האלה מחולקים לכל אחד מהוורקרים האלה. זה בגדול קוברנטיס, לפחות לגישתי. סיימתי את הנקודה הזאת בעצם. מה זה וירטואליזציה? כמו שהזכרנו, וירטואליזציה זה טכנולוגיה כבר ותיקה. ככה בערך 20 שנה קיימת רק בעולם של אינטל, והיה קיים עוד קודם במחשבים של IBM הגדולים האלה, S400, שאבא שלי מספר שהיו פעם. טכנולוגיה ותיקה והתפתחה הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד ברדת ישראל, היינו מובילים בתחום הזה ועדיין. וקונטיינרים שאנחנו מכירים כולנו כמה הם גמישים ונוחים וסקלבילים, הם מאוד מאוד מצליחים ומגניבים, אבל הם לא מספיקים לכל ה-use cases בעולם. למשל, אם יש לכם איזו אפליקציה שמישהו בארגון שלכם או באיזו חברה אחרת כתב בווינדוז לפני 10 שנים, הסיכוי שתוכלו להעביר אותה ככה לקונטיינר הוא קלוש. תצטרכו להשקיע בזה זמן ומאמץ, זה לא יהיה חינם, ולפעמים הזמן הזה, לא, אין לכם את הזמן הזה כרגע. ובאמת אנחנו רואים את זה הרבה פעמים אצל הרבה לקוחות. הם באים עם כל הכוונות הטובות, יש להם אפליקציה מסובכת, הם ציירו את כל הציור, הם יודעים איך הם יעבירו את זה למיקרו סרוויסס, וכל אחד מהם רץ בקונטיינר נפרד, וכל אחד מתעדכן בעצמו עם API מסודרים, ואז הם מגלים שאחת הקומפוננטות היא בכלל איזה third party שמישהו כתב, וכרגע זה עוד לא מוכן, ועוד לא, ורק עוד 3 שנים זה יהיה, וכאן בפער הזה נכנס קיוברט. קיוברט יכול לתת את הפתרון למי שצריך להכניס מכונה וירטואלית בתוך הסיפור הגדול של מודרניזציה של הדאטה סנטר שלכם. אז איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו מעבירים מכונה וירטואלית לתוך העולם הזה של קוברנטיס?
הרבה בזכות רדט, קוברנטיס הוסיפו את המושג, התחיל בשם third party resource, אחרי זה קוראים לזה custom resource definition, הרבה בעזרתנו, יש אפשרות להרחיב את סט הריסורסים שקוברנטיס יודע לנהל, ואחד מהם אנחנו הוספנו, virtual machine, ודאגנו שההגדרה של ה-Virtual Machine תהיה כמה שיותר דומה להגדרה של פוד, כדי שזה יהיה ברור שה-Workload הוא במקרה רץ בתוך מכונה וירטואלית, אבל הוא צריך להתנהג כמה שיותר דומה ל-Workload סטנדרטי של, של קוברנטיס. וכמו שראינו קודם לגבי ה-workload שמופיע בדיפלוימנט, גם כאן אפשר, המשתמש יכול לבנות את האפליקציה, לייצר איזשהו appliance כזה, כמו שיש הרבה פעמים, יש appliances כאלה שרצים מכונה וירטואלית, איזשהו קובץ שמייצג את האימג' של אותו דיסק שהמכונה הוירטואלית רואה, דואג לדחוף אותו לאותו registry ששמים בו container image, שמים אותו שם, מגדירים את הדבר הזה, וברגע שהריסורס הזה מוגדר, ונותנים אותו לקיובוירט, קיובוירט ידאג שהדבר הזה ירוץ בקלאוד שלכם. ואיך זה עובד? הציור הזה צריך להיות לכם מאוד מאוד מוכר, מזכיר, כי לקחתי את אותו ציור, רק קצת שיניתי אותו. זה חשוב מאוד להדגיש, כי אנחנו, לפי דעתי, ההצלחה של קיובוירט, הרבה ממנה, זה בגלל שטרחנו שהדיזיין של קיובוירט יהיה דומה לפלטפורמה שבה הוא רץ. וכמו שבקוברנטיס, לכל נוד ונוד היה אייג'נט, היה סוכן שסיפר מה רץ עליו, מה הריסורסים שזמינים, האם הוא זמין בכלל, כנע לנו יש ריסורס, אוי, זה נראה זוועה, השם של ה-Virt Handler Agent, לא ברור, אבל בכל אחד מהנודים האלה יש איזה Virt Handler, איזה אייג'נט שלנו שמספר, אני פה, אני יודע להריץ VM'ים, תביאו לי עבודה, וכנע יש בקונטרול פלן, בשכבת השליטה ובקרה, יש וירט קונטרולר ווירט API, שברגע שהלקוח בא ואומר, אני רוצה וירטואל משין, הווירט קונטרולר בעזרת הלוגיקה שיושבת בקונטרול פן, יודע לבנות פוד רגיל, שמכיל בתוכו את QEMU ואת LiveVirt, שאלה טכנולוגיות כבר בנות 15, שאנחנו מכירים היטב ברדט, יודעים להריץ מכונות וירטואליות ברדט וירטואליזיישן ובאופנסטק, אנחנו השתמשנו באותן טכנולוגיות כדי להריץ את ה-VM'ים, וכל האחריות על הסקדג'ולינג, על הנטוורקינג, על הסטורג', העבודה הזאת היא מחוץ למושג של קיובוירט, אנחנו בסך הכל משתמשים בדברים הסטנדרטיים של קוברנטיס, מה שלפי דעתי גרם להצלחה של הפרויקט. עכשיו, אני כל הזמן אומר, תופח לעצמי על השכם, על ההצלחה שלנו, אבל זה לא רק אני אומר את זה, הלכתי לפני ההרצאה, חיפשתי באקראי, באינטרנט, אנשים שאני יודע שמשתמשים בקוברנטיס. כמה מהם הם מתחרים, לא נעים להגיד, אבל אנחנו מאוד נהנים שמתחרים כמו סוזה, באים ואומרים, כן, אנחנו רוצים, אנחנו חושבים שהטכנולוגיה שלכם, הטכנולוגיה שאתם המומחים שלה, אתם פיתחתם אותה, היא טובה מספיק, ואנחנו מכניסים אותה למוצר שלנו. אז יש פה הרבה לקוחות ופרטנרים, ואנשים שאני רק יודע בסך הדעת, שפשוט ראיתי שהם מספרו, באו וסיפרו איזה חברת טלקום מקוריאה, באו וסיפרו בקיובוירט סאמיט, כן, אנחנו משתמשים בזה. ויש פה מקום ריק באמצע, למטה, אני מבקש, אם פה בקהל, ואני יודע, יבגני, שיש פה מישהו אחד כזה לפחות, שמשתמשים בקיובוירט ולא סיפרו לנו, אז בבקשה, תספרו, אם אתם משתמשים בקיובוירט, ולא יותר מדי סודיים, אז אני אשמח לדעת, לשמוע ולהציג את זה ברשימת האדפטורים שלנו, כי כמו שדיין סיפרה, בהתחלה אנחנו רוצים להיות חברים מוצלחים ב-CNCF, וקיובוירט הוא במעמד, הוא עדיין באינקובטור, אנחנו מרגישים כמו פג שנולד וצריך חימום ואהבה, ובשביל זה אנחנו רוצים לקבל את התמיכה שלכם, כדי להפוך לגרדואט, לבוגרים של CNCF. ראיתי שכמה נתנו פה לייב דמו, אני לא כל כך אמיץ,
אבל רציתי לתת, להראות איך נראה, כמה קל זה ליצור מכונה וירטואלית ב-OpenShift Virtualization, זה הגרסה של QVirt שרדת מוכרת, בגדול זה 4-10, פשוט הולכים ל-Virtualization, בוחרים Virtual Machine, בוחרים ליצור אותו מתוך הקטלוג הזה, אפשר לבחור גם את רדת Enterprise Linux 9 Beta, אפשר קליק, ברגע שמתקינים את... את OpenShift Virtualization, ישר זה זמין. לא צריך שום... אתה בתור, אם אתה או את משתמש שרוצה להרים VM, כל מה שצריכה זה לבקש מהאדמין שלך להתקין OpenShift Virtualization. זהו. אז יש לנו גם עתיד, אבל אין לנו זמן לדבר עליו. תודה רבה לכם.